צהריים טובים, ברוכים הבאים למסיבת העיתונאים של איגוד הג'ודו. זה בסדר, שומעים אותי פה. ברוכים הבאים למסיבת העיתונאים של איגוד הג'ודו. נמצאים איתנו כאן, קודם כל, תקופת העולם מדבר לניל, מדריסט ערד ו... פיטר פאצ'יק, הזוכה במדליית ערד. המאמנים הלאומיים, שני הרשקו ואורן סמג'ה. ויושב ראש איגוד הג'ודו, משה פונטי. פונטי יאמר כמה מילים, אחר כך אנחנו נהיה פתוחים לשאלות, לספורטאים, למאמנים, לפונטי. בבקשה. תודה. כדאי רק שתבינו, כי אני צלול את התחרות והצעקות שצעקתי, אבל... אוקיי. שלום לכולם וברוכים הבאים. אני רוצה לדבר איתכם על כמה נושאים. אחד, אליפות העולם שהסתיימה עכשיו. שתיים, העתיד של ג'ודו הישראלי. שלוש, אליפות העולם 2024. קודם כל מגיעות ברכות לכל מי שנמצא כאן איתנו היום. בזכותכם אנחנו עושים את אליפות העולם הטובה בהיסטוריה של ג'ודו הישראלי. מגיעות ברכות לענבר מניר, עמיתת הזהב, לרז הרשקו, שלא נמצאת פה, נמצאת בגרמניה, לרז הרשקו, לפיטר פאצ'יק, עמיתת הערד. רז הרשקו, עמיתת הערד גם. ושני הרשקו, שבפעם השנייה כמאמן זוכה במדליית הזהב באליפות העולם. לאורן סמג'ה, המדליה הנוספת באליפות העולם. המדליה הראשונה הייתה של הישגי רוקי ב-2019, לאורן של אומנים, לא המדליה השנייה, הנוספת. כן, תאפליקר, זה כבר ארבע מדליה. ארבע מדליה, כן, אבל בסך הכל, זו המדליה השנייה אחרי סכין. המאמנים שאיתם, דוב בר, צ'אס, צ'יבאנה, גיא פוגל, גיל עופר. תודה גדולה לכל צוות המאמן, לימוד משה, ברנרדו, ארקן, מיקי מטר, עידו רוקח, אנדרי מייזלס, ואליסי יוחננוב, נועם אייל ואלעד פזי. אלה הצוות שמוטפים את הנבחרות, גם של הבנים וגם של הבנות. האנשים הללו עובדים 24 שעות על הנבחרות. תמיד זמינים ותמיד איתנו. תודה לחברי הנהלת איגוד הג'ודו, ותודה לרב וימר, המנכ"ל, לצוות האיגוד, שנותנים את הלב. סליחה אם שכחתי מישהו, אני בכל זאת עייף כי רק נחתתי אתמול. אני באמת עייף, אבל אני אמשיך. מגיעה פה מיד טובה לאיגוד הג'ודו העולמי, וגם לאיגוד הג'ודו הקטארי, שתעברו את כל מה שאני מצליח. הייתה הכנסת אורחים מופתית, וזה היה בהחלט מרגש לשמוע את התקווה לגלת בקטר, וזה לא פעם ראשונה, זה פעם שנייה בנקודה ערבית, פעם ראשונה זה היה באבו דאבי, ופעם שנייה בקטר. הנושא השני שאני רוצה לדבר עליו הוא העתיד של הג'ודו הישראלי. אנחנו כבר מסתכלים קדימה. יושבים איתנו פה שנים באורן, פיטר וענבר, שגדלו על התשתית הג'ודו. הצלחנו להצביע ספורטאים ואנשים מדהימים. הסלוגן שלנו הג'ודו הישראלי הרבה יותר מספורט. כי מי שיוצא מהג'ודו הוא אדם טוב וערכי, אדם שיודע להציב מטרות, לפעול ולחתור אליהן, תמיד לתחקר את עצמו ולהשתפר. כדי שיהיו לנו עוד הרבה רז, ענבר, פיטר ושגיא, צריך לטפח תשתיות, צריך תקציבים למאמנים, למתקנים, להמשיך את פרויקט ג'ודו בבתי הספר שהקמנו בכל הארץ. להמשיך להפיץ את הג'ודו הרחב, לגדל עוד אלופי אירופה, אלופי עולם ומדליסטים אולימפיים. אני ממש מבקש מהמדינה שתשקיע בג'ודו. אנחנו גאים לייצג את המדינה, גאים להניף את דגל ישראל. מתרגשים שאנחנו שרים להם את התקווה. אנחנו רוצים להמשיך ולהביא עוד ועוד ועוד הישגים למדינת ישראל. בנושא האחרון אני רוצה להגיד תודה גדולה לבארוס ויזל, הנשיא של הג'ודו העולמי, שתומך בג'ודו הישראלי. בזכות מריוס, אירחנו כאן את תחרויות הגרנד פרי, גרנד סלאם,
ואפילו את המאסטר. רציתי להיות איש בשורה. ורוס ויזר העניק לנו את הזכות לארח חליפות עולם ב-2024. אבל צערי, להיאלץ לוותר. כדי לארח חליפות עולם, יש לחתום על הסכמים בין המדינה לבין איגוד האיחוד העולמי, ערבויות והבטחות לא מספיקות במקרה שכזה. ורוס ויזר לא מוותר. הוא אוהב ומעריך את ג'ודו הישראלי. הוא יודע עד כמה אנחנו יודעים לארגן אירועים בסדר גודל בינלאומי. יודע עד כמה הקהל הישראלי אוהב ומעולה את המקום. אבל לצערי, לא נוכל לקיים את האירוע. אני אומר את זה בצער גדול מאוד, זו הייתה הדבר הגדול אם היינו מתקיים את עולם בישראל, זה הדבר הגדול הבא שהייתי צריך לעשות. וכדי שזה לא יצא. זה לא המצב, אז זה לא יקרה. אני, כשאני מדבר על זה, אני בעצמי מתרגש איך אני לא יכול לעשות את אליפות העולם. למה? אליפות עולם דורשת סכומים מסוימים, עוד 50 מיליון שקל. אני יודע, אישית להביא 10 מיליון שקל, ועדיין חסרים 40 מיליון שקל לאליפות, וחבל שזה לא יתקיים. בכל מקרה, כרגע אנחנו לא נקיים את אליפות העולם. תודה רבה. שאלות. אוקיי, אתה יכול להסביר לנו איפה זה עובד מבחינת השיחות עם המדינה? אתה יודע, אתה צריך 40 מיליון שקלים, 30 אולי גם מספיק, אני מניח, אבל איפה זה עובד השיחות עם המדינה? האם שר התרבות והספורט, מיקי זוהר, מתכוון לעזור? האם ראש הממשלה מתכוון לעזור? יש פה הרבה לקוחות שיכולים לשלב ידיים ובאמת לעזור, לארח פה את אחת מהחברות הגדולות ביותר. האם זה יכול לקרות? אני דיברתי עם מיקי זוהר לפני חודשיים בקטר. לא דיברתי איתו את השיחה לתחות עולם, אבל אני לא יודע איפה זה נמצא אצלו, כן? אני מקווה מאוד שיזמין אותי לפגישה, ואז נוכל לזכור אותו. אני מבין מהרעשים שאני שומע, שגרם קשה מאוד להשיג את הסכמים האלה, אבל אולי ראש הממשלה, שאני יודע שגם הוא הזמין אותם אליו, הוא פשוט רוצה לסגור תאריך ושאול עד השעה, דיברתי בהרצאה שלו, וקשר אליי, וכשאני אהיה שם, כשאני אהיה אצל ראש הממשלה, אולי יהיו חדשות טובות, אבל בסך הכל. מה אני? לא אופטימי? אני אופטימי מאוד, אבל לא, אתה יודע, אני לא רוצה להגיד, אני אופטימי מאוד בגלל שסתם אני אומר, אופטימי מאוד. אבל סכום גדול, אני יודע שזה סכום גדול, אבל אם המדינה רוצה להראות לעולם, שיהודים לעשות אירועים, וזה יהיה אירוע מטורף, אם זה נתות עולם מתקיים פה בארץ, זה יהיה אירוע מטורף, גם לצופים, גם במשפחות של הדידות, משפחות גם ילדים וגם ההורים, יבואו לכל התחרויות, לכל השבעה, שמונה ימים שנקיים את התחרות. אני לא יודע איזה אולם אני עושה את זה, אבל אני לא יודע אם אני אעשה את זה. אם זה יקרה, זה יקרה באולם גדול כמו... איך לא מבטחים, אם יש פה קרינה, מזכירה לי לא עולה אחר. כן, טוב. אני רוצה להגיד משהו ביחס לזה, קודם כל, איך שפונטי אמר, ארצות עולם,
שם צמרמורת בגוף, ואתה יודע, התפריטים שרצים. אני חושב שהספורט הישראלי, אני חושב שמדינת ישראל חייבת לענף הג'ודו, ענף הראשון שפרץ את המדליות האולימפיות הראשונות, ומן הראוי שבאמת ענף שמעל 30 שנה מספק באמת את ההישגים הטובים ביותר בספורט הישראלי. אז זה לא בכלל שאלה של הדבר הזה, משהו שהמדינה יכולה לתת איזושהי צורה לענף הזה, איזשהו קשר כמובן להישגים. אז זה מה שיש לי לדבר על הנושא. אני רוצה להוסיף רגע משהו. קודם כל, מיקי זוהר, כל השיחות שלי איתו, אני רואה רק דוגמאות חיוביות. תמיד הוא רוצה לעזור, תמיד הוא רוצה להוסיף, תמיד הוא רוצה לתת. זה דבר שאנחנו מערכים מאוד. אני מאמין שאם אני אדבר איתו, בצורה אחד על אחד, על הסכומים ועל כמה אפשר להוריד את הסכומים ולהביא, להביא כסף, יש עמידה כדי כמה שפחות, כמה קרובים כמה שיותר, אבל לא 50 מיליון. אולי אני חושב לך את כאלה. יש ספונסרים שיכולים להשקיע לא מעט כסף בהתמודדות, אבל מה בזה יקרה? אני יודע שמה עושים את זה? לא נגיד לי. אני כל פעם בא ואני אומר, זה קשה מאוד לשתף את הממשלה, במדינה, בסכומים האלה. אז לא אומר פרטים, חכה, תמשיך, תראה מה קורה, ואז נחליט. זה מה שיפה, שהוא כן רוצה, גם אני כן רוצה, אבל בוא נראה מה אני בכסף. מה חלון ההזדמנויות? זאת אומרת, אז מתי אתה יכול להחזיר תשובה חיובית? אני חושב שזה כבר שבועיים לפני, זה נסגר. אבל כשבאתי אליו, אמרתי, תמשיך עם זה, תראה מה אתה יכול לעשות, אם זה יצא, טוב, לא יצא. תגיד לי שאתה, גם אני סופית את המחליט שלו, אז זהו, תסגור את זה. אבל ככל שהוא מדבר אותי, אני שמח את זה, כי אני רוצה שזה יקרה. אני מאוד רוצה שזה יקרה. אני זה הסגרת כל מה שעשיתי פה באירועים. פשוט עולם, אני אלף פשוט עולם. פונטי, קודם כל ברוכות על ההישגים בחיפות, חלק גם בזה. מה השתנה לפני שלושה חודשים? אמרת די את אותם דברים. בעיקר לנוכח דיווח שלא תחרויות בפרק זמן של שנה, טרנסלם, אחרי טרנסלם, אמרת שהיו קשיים גם בירושלים. מה השתנה בשלושה חודשים האלה מבחינת הסכומים, אני מניח, לא גדלו למרות האינפלציה בעולם, ואני מניח גם ש... אתה יודע, התהליכים היו די ברורים. זו שאלה אחת. השאלה שנייה, האם אולי דווקא זה לא כזה רעיון טוב לארח אליפות עולם רגע לפני האולימפיאדה כאן, גם מבחינה מקצועית וגם מבחינה של כתחרות מטרה, נשמח שאני מהמאזינים יענו על הדבר הזה, כי זה תהייה שעולה. אני קודם כל, אני לא יכול לשמוע את הלפות עולם למאסטר. מאסטר זה 8 מיליון שקל. אתה מגיע לצד של 50 מיליון, אתה מתחיל להבין ש... אבל גם 8 מיליון עשו די. נכון, אבל הבטיחו את הכסף לסיבה הרבה לכם, 50 מיליון שקל, אני לא מוכן לקבל שיבטיחו. אני צריך לסמך כבר את זה, שזה לא מאושר לדיבורים, אלא מאושר לסמכתאות. לא, אני לא אכנס לזה, מישהו לא יכתוב לי על מסמך שהוא נותן את הכסף הזה, אני מוכר למדינה, כן. מה שיש אותו, אני אומר שיש אולי ספונסר, ספונסר, כמה ספונסר, כן, הוא צריך לתת משהו, לא מעט. אני יודע להוריד את זה בעשרה מיליון שקל, את הסכום הזה. ואולי זה כאן יצא לפה, אבל בסך הכל, כמו שאני רואה את זה, יהיה לי קשה. והשאלה השנייה שלך, כן? גם המאמין ידעו לך, אני אענה את התשובה שלי, אוקיי? ב-2024, התנדבות עולם שלפני המתקן, תתקיים במאי.
חודשיים וחצי לפני משהו בבית, לא זוכר לי תאריך, מופיע. וחודשיים לאחר מכן יהיה עוד פעם. אני חושב שיהיו הרבה ספורטאים שירצו להגיע לתחרות הזאת, לבדוק את הדבר, שיראות איפה הם עומדים. אני מניסיוני, לימדתי את האורן, אני יכול לתחיל דוגמה, לתחילת דוגמה להיות. קח אותו לתחרות, שחודשיים לא יקרה את החודש וחצי, לא יודע. תחרות, ואורן הפסיד. אורן הפסיד תוך כמה זמן. לא, חצי דקה, אני לא מבין. לא, חצי דקה. מה למדנו? מה למדתי שם? תגיד שהוא עשה, הוא לא יכול לעשות בדקה ראשונה. תגיד מעולה. רק שהספורטאי, כשהיריב, מרוכז, אתה לא עושה אותו חצי דקה ראשונה. אתה עושה אותו דקה אחרונה או באמצע. או שאתה לא עושה אותו בכלל, כי זה תמיד מסוכן. זה תמיד מצוין. שם למדתי שבמקרה לא עושה את זה. זו דוגמה שלי, אוקיי? עכשיו, צד שני, יש ספורטאים שהם דורגים בשמינייה הראשונה. דורגים 7-8, 5, 6, 7-8. פוחדים לצאת מהשש של השמונה. אז הם באים להתחרות, כדי שמישהו אחר לא יעבוד. מבין? ויש כאלה שנמצאים במקום ה-16, 15, 14. אוקיי? הוא יהיה באולימפיאדה, אבל הוא לא בטוח באולימפיאדה. כאילו, מהבחינה הזו שאם הוא לא יעבור לתחרות, ה-19, 20, 21, יכול לעבור אותו. לעבור אותם, כולם באים. וזה מה שאתה מחזור, שוב, אתה קונה את עצמך, כמה לא מבין לך. עכשיו, אני יודע את זה. אתה רוצה להתייחס לזה, שני? אם הקשר זה יהיה, אז נדע את התשובה, אבל כרגע... נעבירים להעביר. כאילו, לצורך העניין, אם התחרות הזאת תתקיים, סתם אני זורק לי אתונה, אז אתה יודע, לא תוך שישראל תשלח את כל הג'ודוקה, אלה ש... לא, אתה טועה. שהבטיחו את הטועה. אני כבר עשיתי טעות לך. בטוקיו. אז זה היה טעות בשביל. טעות, טעות. לא נסענו, לא בדקנו את עצמנו. כי אם היינו עושים להם את עולם, היינו בודקים את עצמנו, והיינו יודעים שאנחנו נמצאים במצב טוב, בדיוק כמו שהיינו נמצאים. בוא נגיד אם יהיה אירוע וקרבות, אז אנחנו נהיה שם. אסי. גם לך נמצא, גם לך. אסי. טוב, סלחו לי שאני עובר למה שהיה ולא למה שיהיה. דיבר, תואר אלופת עולם, עברו כבר כמה ימים מאז, כמה הוא השפיע עלייך? בינתיים אני בחופש, אני בטוחה לא להתאמן, ובעיקר המון תמוצה סביבית, שאני מאוד שמחה לקבל אותה, ואני מניחה שימים יעברו בדברים מתחלחלו. מרגישה שיש איזשהו יחס מיוחד לרק פני. לא רק פה, לא מדברת פה על השפעה במדינה. אני מדבר על העניין הזה שניצחת מדליסטית העבר, אליפות העולם האחרונה, ניצחת מדליסטית הכסף, ניצחת מישהי שהייתה מדליות אולימפיות בדרך לזהב. את מרגישה שעכשיו היחס השתנה כלפי איך גם הג'ודו העולמי? אני אגיד לך את האמת, אני עוד לא יודעת. אנחנו עובדים בשביל לנצח כל אחת שמצפחת את הגבולה שלי. אז אני מאוד שמחה שצפתי לנצח אותה, וגם שצפתי לנצח ספורטאיות שעוד לא ניצחתי. אבל זו מטרה שהיא קיימת. את יודעת מה קורה למי שזוכה במדליית זהב בדרך כלל באליפות עולם שנה לפני המשחקים האולימפיים? אני עד הופכת ומעמדת במדליה אולימפית. את מאמינה שזה משהו שיכול לקרות? אני מאוד שמחה שצפתי להוכיח לעצמי שאני מסוגלת והיום אני חושב במחירות מטרה להביא את היכולות שלי ב-100%, שזה נותן לי ביטחון מאוד מאוד גדול. אני לא יכולה להבטיח שום דבר, אני אעבוד לעבוד ביחד, הכי קשה שאפשר בשביל להביא את עצמי ב-100% ביום הנתון באולימפיאדה. יש עוד זמן לזה, ויש עוד המון עבודה, ועוד תחרות עליהן. קודם כל, ברכות. שאת את עצמך, כי... צריך להודות, יצאת מכאן לא מעמדת המובילה על מדליית זהב, כמובן שקיבלת הכי רחוק, אבל הופתעת מעצמך מהנקודה שהבאת שלך? בגלל שזו פעם ראשונה שאני מצליחה לצאת את כל הכבוד שלי ביום תחרות בסבב של הבוגרים, אז מאוד הופתעתי שזה קרה.
אני תמיד מצפה מעצמי לנצח כל קרב שאני עולה אליו, וגם הייתי מרוכזת כל קרב בפני עצמו. ולא חשבתי על זה שזה גמר, או חצי גמר, או שלט את החברות זה בכלל. אני חושבת שיש לי יריבה, ואני צריכה לנצח על הגב. אז באמת שזה קרה, זה מאוד מאוד הפתיע אותי. אני יכול להגיד משהו פה עניין שלך? הייתי קרב ראשון שלה. הייתי הקרב ראשון שלה, ידעתי שהיא הולכת כזה. ידעתי. אתה לא יודע מה זה, ידעתי. אמרתי, היא משהו אחר היום. ככה הגשתי. שני, שתי אלופות עולם, בעשור. זה לא דבר שמה בכך בספורט הישראלי בכלל, גם בג'ודו בכלל, אבל עשית את זה. מה הרגשת אחרי העשייה שלך? קודם כל הייתי מאוד שמח שהעבודה הקשה מקודמת למדליית זהב. היה לי ימים מאוד קשים עד היום שדיברתי, הרגשתי שהבאתי נבחרת מאוד חזקה לנקודה, עושים לו הכנה, באמת לא חסכנו בשום דבר בקשיים שהיא צריכה להגיד לספורטיות ולצוות. וכאן הרגשתי שהיא נבחרת מאוד חזקה, ואמרתי את זה לפני, זה לא משהו שעכשיו אני מדבר אותו. אני באופן אישי אכזבות בעיינים הראשונים, כי הרגשתי שהספורטאיות באמת מסענו את הלב שלנו לזרום, הם נלחמו עד השנייה האחרונה, וכבר לא התחרו כמו שרציתי. וכמו שאינבא אומר, אני חושב שבמשקט הזה, ככה אנחנו מחנכים את הספורטאיות, אנחנו כל תחרות הולכים לקרב לקרב, בסוף, אם נעשו את הקרות, אז אתה מגיע למעמד היותר לוקרתי ואתה מנצח אותו. האמת שכשהגיע לגמר, אני זה אמרתי לה, אני יודע מה, לחכות נפגעתי במעמד הזה. הרגשתי שמה שעברתי עם כל השנים, אני צריך להכין את האירוע הזה לכאורה יותר רציונלית. בסופו של דבר זה עוד קרב. זאת יריבה שדיברנו על זה לפני, אם היו במחנה אימוני ביפן, אני נאלצתי לחזור כאילו שהיא נפטרה. וגם שמעתי את זה מקורות אחרים, אבל הצרפתיה הזאת במחנה אימוני גרמה לה להרגיש מאוד לא נוח בקרב שעשתה, עד למה שהצרפתיה באה למען שהיא לא רוצה לעשות יותר. אני בא הקרבות במחנה אימונים הזה. זאת אומרת, הייתה לה קרב, אנשי תחושה ביטחון מאוד מאוד גדולה, בלי לזה את זה בעירה. בסופו של דבר זו הקרב. זו הקרב שעולים צריך לנצח אותו. הפתיעה היא מאוד מרגשת, כי עסקה בתואר אלופת העולם זה משהו שהוא מאוד מאוד נדיר להביא את מחוזותינו, וגם במדינות של סדרי גודל שלנו. אבל זה נגמר, זה כאילו ממשיכים הלאה. פיטר, צריך לישון קצת מה שחזרת לנו? אתה נעדיף? תינוקות, איפה שאני עולה ברחוב, אני שאומר לי, הנה, התחילו השקיות, השקיות השחורות בעיניים. אני יכול להגיד לך כמה דברים מיוחדים, אבל חודש מאוד מטלטל, חודשים האחרונים, מטלטלים מאוד מטלטלים, מאוד מאוד עמוסים, פיזית, נפשית, רגשית. מצד אחד באמת הכנה יוצאת דופן, שעשינו עם כל הנבחרת, בראשות אורל כמובן. אפילו הבאנו שני יריבי אימון מגרמניה, במיוחד בשבילי, באמת פונטי פה תמך תמיכה מלאה, היה באמת מחנה אימונים מהטובים ביותר שעשיתי ברמה האישית. Having said that, בעת ובעונה אחת אני מנהל אירוע רגשי, משפחתי בבית, לחוץ מאוד, לידה של תאומים, הרעיון בסיכון, ובאמת אני חושב שניהלתי את הסאגה הזאת בצורה מקצועית, לא פספסתי שום אימון בדרך בהכנה, זה באמת משהו שאמרתי אותו בראש, בבית, הכנתי את כולם, עשינו תדרוך, ואמרתי להם, תקשיבו, אני לא מתכוון לפספס, אפילו יחידת אימון אחד, ובאמת למעט היום של הלידה, שאני הייתי חייב להיות נוכח ועצוב מאוד. חוץ מהיום הזה, לא פספסתי שום דבר, ואני מאוד מאוד שמח על ההחלטה שלי, ואני מאוד שמח שלא ויתרתי את הרגע הזה ולא ויתרנו ביחד. ברוך השם, הלידה עברה בצורה תקינה, הכל בסדר. הייתי לחוץ גם על הטיימינג של הלידה, כי התאריך היהודי היה 5/5, זה היה בערך פחות או יותר אמור להיות היום של הטיסה שלי, אז ככה רציתי שהכל כבר יקרה וזה יהיה מאחוריי, אז באמת אלוהים שמע אותי. אלוהים שמע אותי, ומבחינת יום התחרות,
קיבלנו הגרלה מאוד מאוד לא פשוטה. הסתכלתי על ההגרלה, אני תמיד מסתכל על הקרב הראשון שלי, אני אף פעם לא מסתכל קדימה, כי מבחינתי כל קרב, כאילו הקרב הראשון והאחרון, ואני עכשיו לא שומר כוחות להמשך, אז גם מנטלית זה עוזר לי להתמקד. ראיתי את הקרב הראשון, ובעצם הייתי אמור להמתין לקרב בין האלוף העולם האוזבקי ליפני. ואז אמרתי, וואו, מגניב, הולך להיות קרב, הולך להיות חתיכת קרב, זה קרב ראשון של אליפות העולם. ואני חושב שמשהו באליפות הזאת, בכללי, מהבחינה שלי, הגעתי הרבה יותר רגוע, הגעתי הרבה יותר שלב, הגעתי היה לי איזושהי מפעילת מתח בבית אחרי הלידה, ואני חושב שזה עזר לי המון בתחרות. אני חושב שזה גם מורגש באימונים, שאני מאוד התרגשתי מאוד, ומאוד, כן, אז דווקא זה בא לטובתי. אתה יודע, זה לא רק המדל שלך, זה המדל שלהם, ראשונה. עד משמעית, ברור, מה זה? הבעיה הגדולה שכשאני נכנס הביתה כבר, אני אף אחד לא מסתכל עליו. יש לי נכנס לו, כך בבוק, כך זה, דרך לעוד. רגשת על זה? מי? אה, ברור. ברור שהתרגשתי, אני... זו המדל הראשונה שלי באליפות העולם. סוף 2019-2020, אני כבר מדורג בשלישייה הראשונה בעולם. את 2020-2021, את שתי המודל סיימתי כמדורג ראשון בעולם, אלוף אירופה, זאת אומרת, ידעתי מה אני מסוגל, ידעתי מה אני שווה, וידעתי שגם באליפות העולם אני מסוגל לעמוד על הדוכן הזה. ופשוט, היה לי איזשהו כמה שנים שלא הצלחתי להביא את עצמי לידי ביטוי בתחרות הזאת, זה כל כך כאב לי, כאילו... כי אני יודע מי אני ומה אני. אז אני שמח באמת שסוף סוף זה הגיע, משהו באליפות הזאת באמת הצליח להתחבר לי פיזית, נפשית, הכל ביחד, ובטח שאני מתרגש ומאושר במידה הזאת. היי פיטר. לא אמרת, זו ההכנה הכי טובה שהייתה לך אי פעם, הטעות הזאת, זה עובד. אני רוצה לך שאלה אחרת, ידענו לפי הגרלה, אמרת שלא מסתכל על הגרלה, אבל ידענו כבר שצפוי מפגש עם אליאסי. זאת אומרת, ברוסים, כן. יריב שלא ניצחתי עדיין. יריב שלא ניצחת, וגם יריב שעד לאחרונה בכלל לא היה אמור להתחרות. עם החזרה של הרוסים. בכל זאת, כמה זה היה, ישב לך בראש, כמה חזרה של הרוסים, אנחנו יודעים מה העמדה שלך לגבי מה שקורה, שאנחנו יודעים איפה נולדת. בכלל, איך לדעתך אתה לא לך את הכניסה של השינוי הזה, שינוי עתיד? אני אענה לך על זה לכמה זוויות. אני אענה לך על זה לכמה זוויות. הדבר הראשון שאני רוצה להגיד, ואני חושב שזה יהיה הכי הוגן, אני לא רוצה להיכנס יותר מדי לפוליטיקה גם, אבל מה שעושים לרוסים ברמה הספורטיבית, זה הכי לא ספורטיבי. וספורטאים צריכים להתעסק בספורט, וספורטאים צריכים להתחרות. אז גם אני, גם כשנפגשנו, נפגשנו לפני התחרות בכמה כזה במעלית, בחדר אוכל וזה, אז אמרתי להם לצחוק, אמרתי להם Welcome back, ואמרתי להם ברוסית, אנחנו בסך הכל בקשר חברי, אמרתי להם ברוסית Welcome back, ואז אמרו, אנחנו מעולם לא עזבנו, החזירו לי חצי צחוק, אבל באמת אני לא רוצה, לא הייתי רוצה שיהפכו אותם בגלל פוליטיקה כזו או אחרת, כי זה מה שעשו לנו אז באבו דאבי, וניסו לעשות לנו בכל מיני, אז במרוקו, ולא הייתי רוצה שעשו את זה לנו. אז זה לא אמור להיות, במקרה הזה גם בצד של הרוסים. אני לא נכנס מי אשם, מי לא אשם, מי צריך לנצח במלחמה, אני באמת, זה... לא נכנס לעמדות האלה. ברמה המקצועית, כן, אליאסוב הוא אחד היריבים הכי קשוחים במשקל הזה, מדליסט אולימפי. לא ניצחתי אותו בעבר, הייתי קרוב לזה במאסטרס הקודם. לפני שהיה בירושלים, בשנייה האחרונה הוא השווה את האליפות וניצחתי. מאוד כאבתי על הקרב הזה, אז שמחתי מאוד שהוא הקרב הבא שלי אחרי היפני. אני בעבר לפני טוקיו, היה לי איזשהו קטע כזה, בשנים הראשונות שלי, שהתחלתי להתפתח, לצמוח בלימוד, להביא ניצחונות יותר רציפים ויציבים. הייתה לי טבלה עם כל מיני שמות של ספורטאים מדורגים, חזקים, רציניים במשקל שלי, בקטגוריה שלי. והייתי מסמן כל פעם שאני מנצח, כשהייתי מסמן עליו איקס. ואחרי טוקיו, כאילו, עד טוקיו כבר הפסקתי עם זה, כי ניצחתי פחות או יותר את כולם, ואני חושב שהוא היחידי שלא ניצחתי עד האליפות הזאת. אז אני שמח שהאיקס האחרון נעשה.
כמה היקף, אוחד. שם הראת שאתה הולך... אני בפנים. אתה הולך זה מידע. תודה רבה. אורן, שאלה נוספת לגבי... כי... כי באמת לפני האליפות עסקנו הרבה בתחרות הקבוצתית, שלא אומרים את מה. אבל בוא תדבר קצת גם מהמקום שלך עכשיו אפשר לדבר, הנקודה הכי מוצלחת, בלי התחרות הקבוצתית, הטייק שלך על הדבר הזה, וגם לעתיד, אתה יודע, בכל זאת זה פוטנציאל למדליה ישראלית, מרוקו, אתה יודע, כאילו, תחרות למדליה. אני יכול לומר שאני אשנה רגע. בלי התחרות הקבוצתית, אני שמח על ההחלטה שלך, אגב. היה לי קשה להבין את זה בהתחלה, אבל אני שמח. אני לא יכול לדבר, כי אני עוד שנייה, אני אגיד לך, החלטה... קודם כל, אני אגיד משהו לגבי הקרב שלו עם מורפי. אני הקרבתי את עצמי... אני הקרבתי את עצמי בשניות האחרונות, וידעתי שאני... אם אני רק אפתח לספר, אני אזרקו אותי מהקרב הזה. כי אני לפני שבק מהקרב הקודם, שאיתן ממש ניהל קרב לתורת איתו במאסטר, ובשניות האחרונות הוא הצליח להפתיע אותו באיזשהו... הכניס אותו באיזשהו מלכוד. הייתי חייב להגיד לו, פיטר, לא להתחבק, לא לקחת לשום מצב של נוחות או בצורה כזאת או אחרת, אתה יכול לקבל אנשים, ידעתי שאני אגיד את המילה הזאת. מקווה שהוא שמע את זה, אבל הוא באמת יסיים את הדברים ועשה מה שצריך. תראה, כולם התעסקו בקבוצתי, אני באמת שלא התעסקתי. אני חושב שגם ההחלטה הזאת היא מגובה עם יושב ראש איגוד הג'ודו, אני... ככה הוא הגיע ושוחחנו, אמרתי לו אני רוצה לשמוע את הדברים. כי הדברים הוטלפו, אני רציתי שישים שתקבלו, הוא בחר, הוא נתן לי, כלומר, הוא עבר דבר עניין לבוא, אמרתי לו, אפשר להגיד להם בדיוק מה הדבר. אני לא התפקתי לזה, באמת. זה יצא באיזושהי צורה כזאת, שזו החלטה שלי וזו החלטה לא נכונה. נכתבו כל מיני דברים. ואז פונטי הגיע לאמון, ישבנו והסברתי. הדבר הראשון שהסברתי זה בעצם את היכולת הגופנית והבריאותית של הספורטאים. לא לקחת אותם לעוד איזשהו טורניר אחרי יום קשה, הורדת משקל, חלק מהפצועים. זה אחד הסיבות העיקריות. והסיבה השנייה שאף אחד באמת לא דיבר עליה, אני בא להגיד אותה פה ועכשיו, רציתי שהספורטאים יתמקדו בתחרות האישית ויהיו all in על התחרות הזאת, כי מה שקרה באליפות העולם האחרונה, וזה באמת טלטל אותי איך שגיא מפסיד לקוריאני בצורה נהירה ופזיזה, מתמודד מולו בתחרות הקבוצתית ופורט אותו ימין, ופורט אותו שמאל, ומנצח את אחד הג'ודוקות הטובים במשקל. אז זו הסיבה השנייה שרציתי שיתמודדו באמת במטרה ובאמת יהיו all in על התחרות האישית. הצליח, לא יודע אם אני יכול להגיד לך את זה, אבל כמו שאני שוחחתי עם פיטר, זה באמת עבד לפחות לגביו. אתה יודע, אני מבחינתי לראות את פיטר, דיברנו המון שנים, פיטר אומר שבאמת הם מסומנים, וכמו שראיתם, יציב לאורך כל השנים, אם זה מדליות זהב, מדליות זהב באליפות אירופה, מדליות זהב בטורניר פריז, אנחנו תמיד שואלים את השאלה, איך פיטר לא זוכה במדליה באליפות אירופה, באליפות עולם. ואנחנו הכי רוצים שזה יקרה. אז לפחות במקרה שלו זה בא לידי ביטוי. הדבר השני, שסגי מוקי. באמת הספידו אותו ימין, שמאל, אלוף עולם, ספורטאי מהטובים ביותר שלנו של מדינת ישראל. ולאט לאט ראינו את שגיא גם מתרומם ומגיע באמת אל המעמדים, עדיין לא בצורה יציבה, שנתן לי פודיום, נתן לנו איזושהי טעימה קטנה פה בגרפון תל אביב, ולראות את שגיא מגיע לחצי גמר, עושה דרך מטורפת עד הרגע הזה. ההפסדים שלו הם מול שני יריבים שהיום הם טובים ממנו. גם בהתנהלות של הקרב שלהם מולו, ראינו את ההסתגרות, אני אקרא לזה פחדנות, אבל את הזהירות שמנהלים קרב עם אלוף אולימפי ואלוף עולם, אלוף עולם, אלוף אולימפי, איך מנהלים קרב מאוד מאוד מתוחכם עם שגיא, כי הם יודעים שבכל רגע לא יכול לסרוק אותו, אז אנחנו שמים באמת תחרות מבחינת הנבחרת, מדליסט,
חוזרים לפודיום סוף סוף, אחרי שנה, שהיינו מאוד קרובים, שנה שעברה, לספורטאים, תואר וים פולצ'אט, אז מסיימים עם ספורטאי שעומד על הפודיום, ספורטאי שמגיע לחצי גמר ומסיים חמישי. לפחות מבחינתי זה מאוד מאוד מעודד. מי שמכיר אותי יודע שזה אף פעם לא מספיק, אנחנו תמיד רוצים שכולם יהיו שם, כולם יהיו אלופי עולם, וזה באמת המטרה, וזה באמת השאיפה, ואנחנו עושים את הכל כדי להגיע לשם. שאלה אחרונה. די, אני אתן לך את הפגיעה הזה, שאתה עוד לא מבין. שאני אדבר לך. אני שואל את שאלות, אני לא רוצה לשאול, אני לא אענה. אני רוצה לשאול, כן, בהקשר. אני רוצה לשאול. אתה רוצה לשאול? אתה רוצה לשאול, כן. תשאל תשובה. אני שואל, תשאל תשובה. אני רוצה להגיד גם, שכל הספורטאים שהתחרו בתחרות, אם זה היה פה עכשיו, אם זה היה פעם שבאמת, תואר פצוע היה שישה חודשים פצוע, לא נבחר בשביל תחרות. זה היה קשה, בכל זאת נמצא קרב אחד, כמה שזה יפסיק, אבל מפה הוא כנראה, אני חזק יותר, ואני חזק יותר, מהיושב, שלתה קרב, שלתה קרב תוכל. תמר, תפליטי, אתה מסודר את חושבי, אני אגיד לו, רגע. לא שאלו אותי, אתה אתה אומר אנשים. אז אני אומר לך, תענה. הם שאלו אותך, יש מה אחריי. בקיצור, הם ספורטאים טובים מאוד. אני לא הלך להם, אבל אפשר, אפשר להיות. אם לא בדיוק לא קרה, לדעת את הקטע ספורטאים וספורטאיות. ונתקדם קדימה, נתקדם מה? אנחנו לא חושבים במה שהיה, רק חושבים במה שיהיה. מה שיהיה יהיה יותר טוב, יהיה פשוט יותר טוב. יש לי עוד משהו קטן, אני יכול להגיד לו משהו קטן מאוד? אני מתחרות. אוקיי, אני אגיד לכם, הנטייה, דיברנו פה, פוטי זרק פה רשימה של שמות, בנים ובנות, חלקם זכו במדליות באליפויות עולם, חלקם גם בבנות וגם בבנים באליפויות אירופה. יש לנו אלופת עולם, מדליסטים מאליפויות עולם. אני חושב שהנטייה היא בעצם לחשוב שמי שזוכה במדליה או מדליית זהב באליפויות עולם, אוטומטית הוא כבר זוכה במדליה אולימפית. זה לא כך, זה לא עובד, זה בטח לא במציאות שקיימת, יש תחרות גדולה מאוד, הכל צפוף. כל ספורטאי שמגיע צריך להכין את עצמו הכי מדויק והכי נכון לאותה תחרות, ואנחנו לפעמים מקבלים ביקורת שהיא קצת, אני חושב שהיא מתחת לחגורה. אני חושב שצריך להבין את הענף, את ענף הג'ודו, שגם אם אתה באמת הכי טוב, אתה בא בתחושות ובהכנות, ואתה עם התחושה הכי טובה שאתה יכול להיות ולעשות את זה, זה לא תמיד קורה. אבל מה שמדהים בענף שלנו, שכל פעם יש לנו מישהו אחר, מישהי אחרת, אנחנו ענף מאוד, מאוד מוצלח, מאוד חזק, מספק הישגים גדולים, גם אם אנחנו לא תמיד על הפודיום. אני יכול להעיד שמ-2013, שאני אתקן אותי אם אני טועה, אנחנו באזור המדליות עם המדליה של ירדן. פשוט רצנו קדימה, ובכל שנה ספורטאי, ספורטאית, שניים או שלושה, מגיעים לשלבי המדליות. זה מעיד על העומק הגדול ביותר יש גם עשינו היסטוריה בשני מקרים, אחד, הבאתי שלוש מדליות צד, שלוש מדליות בפוט עולם אחת, ראשים, כל הפוט עולם שהיינו, הבאנו רק מדליה אחת, פה הבאנו שלוש. שתיים, הדגל והעמדון עלו בקטן, בתוך, וזה משהו שמאוד מאוד מאוד מרגש וחשוב. תודה רבה. תודה רבה.